Bonjour à tous, amis de KKL JNF. Voici notre retransmission hebdomadaire des informations d'Arutz 2, un magazine spécialement édité pour vous et qui vous est présenté depuis les studios de Arutz 2, la principale chaîne d'information en Israël. Ce magazine a sélectionné à votre intention les sujets importants, intéressants et émouvants qui ont constitué l'actualité israélienne cette semaine. Bonne journée. אנחנו בעצם לא חושפים אותך בכתבה הזו. מה הסיבה לזה? כדי לא לסכן את עצמי ואת האחים שלי ואת המשפחה שלי. מה הסכנה? שיפגעו בהם, שיפגעו בי, שינסו להתנכל אלינו. Voici A. Elle est combattante à Tsahal, mais aussi arabe musulmane. Si cela ne dépendait que d'elle, elle montrerait son visage dans ce reportage, mais sa mère a peur. מה את חוששת? זה כתבה כל העולם רואה אותה. שכנים, משפחה וזה. La mère d'A craint un acte de vengeance à cause du choix de sa fille. Que faire si c'est encore un sujet controversé dans la société arabe et que cet instant où une soldate arabe musulmane prête serment à Tsahal, un Coran et une arme à la main, est encore une exception. Il y a 2 mois, elle s'est engagée au sein du bataillon Bardelas, un bataillon mixte relativement nouveau où filles et garçons combattent côte à côte. Au début, elle craignait de raconter à ses camarades de l'unité qu'elle est arabe musulmane. Elle ne savait pas comment ils l'accueilleraient. בהתחלה זה עורר איזה קצת מחשבות, אבל תוך שנייה לא הרגשנו בזה בכלל, והיא הייתה חלק בלתי נפרד מאיתנו. איזה מחשבות זה מעורר בהתחלה? מוזרות של איך זה הגיוני שערבייה מוסלמית בצבא, ושהיא ככה תתרום למדינת ישראל, וזה לא פשוט מה שהיא צריכה לעבור בשביל להגיע לכאן. שום דבר כאילו לא יגרום לי, לא דיבורים של אנשים, לא זה שאני מוסלמית, לא הקיצוניים שאצלנו, לא יגרמו לי לשנות את זה, שאני צריכה להיות לוחמת, כי בעיקרון זה גם המדינה שלי. להגנת המולדת ולחירות ישראל. Aujourd'hui, à Tsahal servent un peu plus de 1000 musulmans, y compris ceux issus du secteur bédouin, parmi lesquels environ 10 femmes, dont seulement 2 combattantes. מהכפר שאמא שלי באה היו כמה מג"בניקים, אבל גם כאילו ברגע שגילו שהם בצבא וזה, היה להם מלא בעיות. מלא היו מגיעים למצב שיורים להם על הבית, לוקחים להם את המדים מהחלון, מהכביסה. בנות שרואות תמונות שלי בפייסבוק שאני עם מדים, בנות ערביות, שולחות לי הודעה, וואי, איזה כיף לך, לנו לא מרשים, לנו אסור. אם הייתי חושבת על זה, אפילו המשפחה הייתה מגיבה תורה קיצונית. A grandi dans le nord du pays, dans un quartier mixte, mêlant juifs et arabes, et a fréquenté une école mixte. Très vite, elle a compris qu'il y avait quelque chose de significatif qui la rapprochait davantage précisément à ses camarades juifs. תמיד הייתי שונה, מאז שאני ילדה קטנה אני שונה. היה לנו בבית ספר יום הכנה לצבא ולקחו אותנו ללשכת גיוס וביקשתי מהמורה שלי ללכת וכשהגעתי גם שם הסתכלו עליי בצורה שונה. התקלתי בהרבה קשיים, לעבור סיווג, לעבור 1,001,000 פעמים להגיע ללשכת גיוס. את היום במדינת ישראל מרגישה שהיא המדינה שלך, שאת אזרחית שווה בה? כן. פחות שווה, אבל כן, זה המדינה שלי. מה זאת אומרת פחות שווה? כי תמיד הסתכלו עליי, גם כשאני עכשיו חיילת, תמיד הסתכלו עליי בעין שונה. Il faut beaucoup de courage à une arabe israélienne pour s'engager à Tsahal ces jours-ci. Des jours où, à l'autre bout de l'échiquier, se trouvent 2 jeunes arabes qui sortent poignarder des juifs. Des jeunes qui considèrent Tsahal comme un ennemi. 2 ילדות, בנות 13, מרמלה, מגיעות לתחנה המרכזית של העיר, מתחילות לדקור ולפצוע את המאבטח. ואני נגד על זה שילדים יוצאים, בני 13 יוצאים להרוג, כי אצלנו בשום מקום לא כתוב שצריך להרוג יהודים. אני נגד זה שהורגים בני אדם. אני תמיד גדלתי עם יהודים, וגדלתי בחברה מעורבת, ואני גדלתי לזה שאני צריכה לאהוב את כולם, כי כולנו אותו דבר. Le père de A est décédé il y a 3 mois. Après sa mort, ses oncles lui ont expliqué qu'il était temps de renoncer à l'armée et de rester avec la famille. רוצה שנחזור לצבא? שנחזור לבסיס? מה את אומרת? את נשארת איתי עד השנה הבאה. Mais A était convaincu que les services militaires combattants réalisaient justement les dernières volontés de son père. זה הבת שלי, וזה אנחנו במדינה דמוקרטית, והיא תבחר מה שהיא רוצה. אני מרשה לה ואבא שלה רוצה גם.
מה אכפת לאחרים? אתם תהיו משפחה ערבית מוסלמית שיש לה 6 ילדים שהתגייסו לצה"ל? מי רוצה שילך? מה היה חובה? גם אני הולך. למה לא? הילדים רוצים את זה, אני אמנוע את זה, ואגיד להם לא. זה המדינה שלהם, חיים פה. Il n'est pas facile de comprendre la décision qu'a prise A, mais peut-être que l'explication se trouve là, en une phrase accrochée au mur et issue de son travail de clôture au lycée mixte juif-arabe où elle a étudié. למה בחרת דווקא את המשפט שאת רוצה להיות כמו כולם? כי אני לא כמו כולם. בסופו של דבר אני לא כמו כולם, ואני כן רוצה להיות כמו כולם. ובזכות הצבא את מרגישה כמו כולם? אני מרגישה יותר שייכת. L'État de Virginie aux États-Unis, il y a quelques mois. Des équipes de la start-up israélienne Senesio avec des experts américains de la lutte aérienne contre les ravageurs cavalent dans un pick-up ouvert vers l'endroit où se tiendra dans quelques instants un essai secret. Le but, éliminer des moustiques dangereux de l'espèce qui transmet le virus Zika. אני לא אוכל לגלות לך בדיוק מה הסוד, יש מספר פטנטים מאחורי הקונספט הזה. אני חייב להגיד לך שטובי המוחות בארץ, מומחים לאווירונאוטיקה, בעלי פרס ישראל לשעבר, הם אלה שעומדים מאחורי הקונספט. Alors voici le concept. La société israélienne Senesio a développé une technologie permettant de disséminer depuis le ciel, à l'aide d'avions, des moustiques mâles stériles, c'est-à-dire des moustiques mâles ne pouvant pas se reproduire. Lorsque ces moustiques mâles arrivent du ciel sur Terre, ils cherchent des moustiques femelles avec lesquelles s'accoupler, bien qu'ils soient stériles. Alors s'engage une compétition entre les moustiques mâles tombés de l'avion et les moustiques fertiles dans la nature. Si les moustiques stériles gagnent, il n'y aura pas de progéniture. אנחנו יכולים לשחרר מיליונים של יתושים בזמן מאוד מאוד קצר, והם מתחרים בעצם עם הזכרים פשוט מאוד בעניין, זה עניין של מספרים. אנחנו על כל יתוש בטבע אנחנו יכולים להביא בין 10 ל-100 זכרים שמתחרים, ובעצם בצורה כזאת מורידים באופן דרמטי את אוכלוסיית היתושים ואת הדור הבא של היתושים. Cette technique de lutte contre les ravageurs n'est pas nouvelle. Cela fait déjà plus de 20 ans que l'on élimine ainsi les moustiques nuisibles à l'agriculture. Le problème est que le moustique, contrairement à la mouche, est un insecte délicat. Lorsqu'il tombe d'un avion volant à 250 km/h, il se désintègre tout simplement et meurt. Jusqu'à présent, on disséminait les moustiques stériles depuis le sol, en roulant à bord d'un pick-up, jusqu'à ce qu'arrive la start-up israélienne avec un système innovateur et complexe. מה שמיוחד במערכת שפיתחנו זה שהיא מאפשרת לנו לשחרר יתושים ממטוסים במהירות מאוד מאוד גבוהה, בלי שהיתושים ייפגעו. L'essai réalisé en Virginie venait vérifier si les moustiques stériles disséminés depuis l'avion atterrissent effectivement sains et saufs. Pour cela, des bâches en tissu blanc ont été étendues sur le sol afin de ne pas confondre les moustiques venant du ciel avec ceux qui se trouvent dans la nature sur le sol. Une fois le terrain recouvert, le moment est arrivé de lancer l'essai. Comme on peut le voir sur les images, l'essai est réussi. Les moustiques mâles stériles, disséminés depuis le ciel, ont atterri sains et saufs, en une seule pièce. Members of the committee agree that the situation meets the conditions for a public health emergency of international concern. L'invention israélienne a été développée grâce à une subvention et au soutien du fonds BIRD, le Fonds binational de recherche et développement industriel Israël-États-Unis. Les inventeurs israéliens refusent de dévoiler comment ils parviennent à libérer les moustiques de l'avion sans qu'ils se désintègrent dans l'air, mais promettent qu'il s'agit d'une méthode brevetée qui peut aider dans la lutte contre le virus Zika. Au centre de l'Est Village à New York, entre un restaurant mexicain et un autre indien, se trouve Timna, le meilleur nouveau restaurant 2015 des États-Unis, d'après les lecteurs du journal USA Today. זה הזוי, אבל לשם כיוונתי. למה זה הזוי? כי זה הזוי, אני ניר וסיקה מקריית מוצקין, בישל קצת, עבד קצת, לא שאני מזלזל, אבל מפה לבין להיות the best new restaurant in United States, קצת, היה נראה לי קצת כזה, את יודעת. עצם זה שאת יושבת איתי ומדברת איתי, זה לא נראה לי טבעי. Ce choix prestigieux a surpris le chef lui-même, Nir Messika, qui a ouvert le restaurant avec 2 associés israéliens il y a seulement 8 mois, sur les ruines de la première houmousia de la grande ville. זה יחסי ציבור מטורפים, בכל ארצות הברית. יש לנו הזמנות של אנשים לחצי שנה קדימה, אנשים מכל חבי ארצות הברית, מווירג'יניה, מנורף קרוליינה, מטקסס היה לנו כמה הזמנות, אנשים מברזיל באים, יפנים. אפשר להגיד שאתה סיפור סינדרלה בתחום המסעדנות? סינדרלה? אפשר, אני יודע, תשמעי, אני עובד נורא קשה על זה. La Cendrillon du monde culinaire israélien a commencé sa carrière gastronomique comme plongeur dans un café des Crayottes. Ensuite, il était sous-chef attitré du master Meir Adoni, avec lequel il a appris l'art de la bouchée israélienne.
אלוף. אלוף. מה קורה? זה געגוע. הגעתי לך. הכל טוב? הכל מצוין. מאיר הוא צעד ענק בדרך שלי. זה השפעה מטורפת. לי כשף אין עונג ואושר יותר גדול מלראות מישהו שעבד אצלך, זוכה לתהילת עולם כזאת. הוא מגשים את החלום שלי, אתה יודע, זה כאילו הכי חזק שיכול להיות. Dans la cuisine de sa mère aussi, lorsqu'il vient en visite en Israël, il redevient sous-chef. אוכל? האוכל של אמא שלי, אין עליו. זה החיים שלי, מה זה ההשראה שלי? יש פירות ים בתפריט, מה שבבית אין בדרך כלל. אין בכלל. אין בכלל. אבל הטעמים והבסיס והמרכיבים והכל, אני תמיד אומר אוכל ישראלי, אומרים לי מה זה אוכל ישראלי? אוכל ישראלי זה הבסיס, איפה שגדלנו, הכרוביות, הארטישוקים, התחילה. אבל כן, נכניס לזה שם אוקטופוס וקלמרי. אני עצמי לא אוכלת את הדברים האלה, אבל בסדר, תשמע. אבל לא מעניין אותך לטעום, הבן שלך זה פאר היצירה עכשיו, כל ניו יורק מדברת על זה. היא טועמת מסביב, את כל מה שמסביב. אני לא נוגעת, באמת שאני לא נוגעת. Messika est arrivée à New York il y a 4 ans avec sa femme, qu'il a rencontrée lorsqu'elle était serveuse dans le restaurant où il travaillait. Il a trouvé de quoi remplacer les saveurs et odeurs du marché de Carmel, au coin de la rue Levinsky, à 2 pâtés de maison de son restaurant à Manhattan. Chez Atef de Tunisie, il trouve de l'inspiration pour créer les plats de son menu, qui changent chaque semaine. I fell in love first with his character, his personality, and then I went to eat the food and I was telling my husband, it's amazing how the personality translates into the food. Bien que cuisine méditerranéenne semble plus exotique et attrayant, Messika s'entête à placer la cuisine israélienne authentique sur la carte. היה לי זוג שנכנס, ישב, הסתכל על התפריט. היה לי פעם מנה שהייתה נקראת יזרעאלי טרטר. ראו את היזרעאלי טרטר, קראו למלצר, מה, השף פה ישראלי? אמרה לו, כן, אוקיי, אנחנו אין לנו מה לאכול פה, תודה, כמה ואכול. אבל לא חשבת להוריד את היזרעאלי ממש לא, מהתפריט? ממש לא, עוד מילה אחת, אני גם שם פה דגל ישראל בחוץ. De loin, il encourage aussi ses collègues en Israël qui ont du mal à survivre économiquement, et il propose de transformer Israël de nation start-up en nation de la gastronomie. הכל, השפים הכי טובים, האוכל הכי טוב, החומרי גלם הכי טובים בארץ, בתכלס. ואין לזה תחרות, אז כאילו בואו נתמקד במה שחשוב, ועזבו אתכם כל השטויות האלה של הפוליטיקה, באמת. Un orthodoxe, un homme du high-tech et un investisseur en capital risque entrent dans un ascenseur. Et ce n'est pas le début d'une blague. אנחנו בעצם הולכים להתחרות עם כל הפורטלים הגדולים בעולם כמו בוקינג, ספדיה, Airbnb. Cet ascenseur a fait 30 allers-retours d'affilée hier soir. 54 étages, dans chaque sens, avec 6 investisseurs de l'élite du high-tech israélien et un autre passager changeant à chaque voyage. מכירים את הדבר הזה? תשכחו ממנו. אנחנו מביאים את הפתרון של המאה ה-21 לבא מבריאת העולם. Moins de 40 secondes. C'est le temps qu'il faut à l'ascenseur pour monter du lobby au 54e étage de l'immeuble. Et c'est aussi le temps imparti à chaque fondateur de start-up orthodoxe pour convaincre les investisseurs à placer leur argent chez lui plutôt que chez les autres. בעולם נשלחות היום הודעות טקסט, בערך 500 מיליארד הודעות, במגוון פלטפורמות. הפטנט שלנו עוסק בכיבוי עצמי של סיגריות. אני רוצה לפרט... השקנו את המוצר שלנו לפני 5 חודשים בשוק הישראלי כבטה סייט, יש לנו היום 15,000 לקוחות. שלום לכולם, זה ספונטני, אני לא... L'organisateur de ce concours sous forme de reality show est l'organisme Kamatech qui œuvre pour l'intégration des orthodoxes sur le marché du high-tech. בחורים חרדים, בחורי ישיבות, הם רגילים להתפלפל, הם רגילים ללבן דברים בצורה מאוד מעמיקה. אבל לפעמים היכולת לזקק רעיון, להגיד אותו ב-20 שניות, ב-30 שניות, זה דבר לא פשוט, וזה חלק מהמטרה שלנו בקמאטק, ללמד אותם את השפה של היזמות, איך להיות יזמים טובים יותר, איך להקים סטארט-אפים טובים יותר, כדי להיות חלק מהסטארט-אפ ניישן. Les 3 premières places bénéficieront d'une occasion rare. Une deuxième rencontre avec les 12 investisseurs qui représentent des fonds valant des milliards de dollars. אני יכול ללמד כל אחד לנגן את הדף תווים הזה בתוך כמה דקות. Magical Notes, החברה בעצם פיתחה שפה אלטרנטיבית, ייחודית, חדשנית, ויזואלית, ללימוד נגינה. מיזם מספר 13 הוא המיזם הזוכה בתחרות המעלית של קמאטק. החשיפה היא הבונוס פה, זאת אומרת לא המקום ראשון או שני, אלא בעצם החשיפה והקונקשנים עם האנשים שיבואו אחר כך כתוצאה מזה. Le chemin vers l'exit est encore long, mais lorsqu'on voit les rêves qui se reflètent des yeux de chacun des membres de ce groupe, on peut aisément croire que même le 54e étage ne représente pas une limite.
Mesdames et messieurs, merci de nous avoir suivis pour cette édition hebdomadaire des informations d'Arutz Stein, préparée à l'intention des amis du KKL-JNF. Si vous souhaitez visualiser des reportages supplémentaires ou recevoir des mises à jour, vous êtes cordialement invités à vous connecter sur le site internet de Reshet ou Mako. À la semaine prochaine, de nouveau sur cet écran. Au revoir et à bientôt.